Καλημέρα. Βιάζουμε να φάει και βίντεο πάιλοτ. Μίκα. התקציב מרשות החדשנות ומשרד התקשורת ל-5G וידאו פיילוט שלנו עם סלקום הגיע? הגיע אייל, אנחנו מוכנים ל-5G וידאו פיילוט? אנחנו מוכנים, אבל בוא נבדוק מה קורה עם כולם חבר'ה, הכל מוכן ל-5G וידאו פיילוט? הכל מוכן הכל מוכן חבר'ה, הכל מוכן ל-5G וידאו פיילוט. בואו נדליק את המערכת. ברוכים הבאים למעבדת ה-5G של סלקום, בה אנחנו מדגימים כיצד המערכת של נובלסאט מאפשרת להעביר שירותי טלוויזיה רב-ערוצית ווידאו און דימנד על גבי הרשת הסלולרית, באיכות הגבוהה ביותר עם השיהוי הנמוך ביותר לכל מכשיר, מטלפונים סלולריים עד טלוויזיות. וזאת מבלי להעמיס על אורכי התקשורת לאתרים הסלולריים.